שלום חברים, מה נשמע? השאלה נפוצה ביותר, מה זה מיקרודוזינג גמנית המוסקריה ואיך משתמשים בו ומה זה עושה? אז נחלק את השאלה הנפוצה ביותר לשלוש שאלות הנפוצות. מה זה מיקרודוזינג גמנית המוסקריה? מיקרודוזינג, פירוש המילה, זה לקיחת מינון נמוך של חומר שאם לקחת אותו בכמות גדולה הוא יכול להזיק, כמו למשל מלח, כמו למשל תרופות. כל דבר יש לנו הבנה בכמות שאנחנו צריכים אותה. אם זה מלח, אז כל אחד יודע כמה מלח הוא צריך. אם זה אלכוהול, אנחנו יודעים שלא שותים בקבוק שלהם. אם זה תרופה, אנחנו כבר מקבלים תרופות מחולקות למינונים. אז במקרה שלנו, שהוא נושא חדש, ואין לרוב האנשים הבנה בעניין, לכן הגעתי אני פה לפני 4.5 שנים הגיעה אליי מניטה. והתחלתי לעשות ניסיונות ומחקרים על עצמי כעיקרון. ואחרי זמן קצר התגלה לי שזה פלא פלאים הדבר הזה. ואחרי עוד זמן התגלה לי שיש עוד אנשים בעולם שהם גם מכירים באמניטה. גאון בבא משה ודוקטור וישניבסקי, מיכאל וישניבסקי. ששניהם הם המורי דרך שלי ו... אוצר המידע שלי משם נובע. ואני הייתי מתייעץ איתם, ועד עכשיו אני מתייעץ איתם במידת הצורך. נפגשנו כמה פעמים עם מיכאל וישניבסקי, בבא משה זה דמות מאוד מסתורית, שרק התכתבתי איתה. גם בדרך אליכם למפגש הזה עשיתי גם השלמת מידע בקורס פטריות מרפא, שנוכחתי לדעת שיש עוד פטריות מרפא חוץ מהמניטה. אולי נדבר בהמשך. אז בואו נחזור לענייננו. אז אני שמי אלכס, בעצם אלכסנדר אלימלך פרלין, זה השם המלא. עליתי לארץ בשנת 90, לפני כן מברית המועצות כמובן לפי המבטא, ולפני כן גרתי, לפני עליה לארץ גרתי בחוץ לארץ. ואיך הגעתי בכלל לאמניטה? איך? למה? או איך היא הגיעה אליי. אני הייתי מלכתחילה ילד חולני מאוד, הייתה לי אריתמיה, זאת אומרת בעיה בלב, היה לי מערכת חיסון אפס, לכן רוב הזמן הייתי, לא רוב הזמן, חצי מהזמן הייתי בבית וחצי מהזמן של לימודים בתיכון הייתי רק משתתף בשיעורים. ככה כל הזמן הייתי חולה עם חום עד 45 מעלות, למרות שזה עכשיו אנשים אומרים איך זה יכול להיות, זה היה לי, אני זוכר. וזה 45 מעלות, חום הגוף. והמערכת חיסון הייתה אפס, הייתי חולה כל מיני מחלות, עד שבגיל בערך 15 לקחתי את עצמי בידיים, התחלתי ללמוד שיטות חיים בריאים, התחלתי לחזק את הגוף, וכנראה במקביל התחזקה גם הנפש. תיקון הגוף, קודם תיקון הנפש. אז הייתי שופך על עצמי דלי מים קרים, מה שעכשיו חזר להיות באופנה. פעם זה היה ככה מפה לאוזן, בברית המועצות כל שכן. אז עשיתי את זה גם בין היתר. התחלתי לרוץ בבקרים. אתם יודעים, זה גם שיטה חזקה מאוד, והייתי חייב את זה בשביל לרדת במשקל. וככה בניתי את עצמי. אחר כך היו לי קצת
קונפליקטים עם החבר'ה לא יהודים שהם רצו לבדוק אולי איך יהודי הגיב ויהודי מגיב בצורה מאוד מצחיקה בשבילהם, אז זאת אומרת לא הגבתי בכלל. אבל באיזשהו שלב נמאס לי והלכתי להתאמן לחוג אגרוף. זה עוד הוסיף לי קצת לבנייה עצמית ולהסדרת היחסים עם הסביבה. והתחלתי לתעניין, המשכתי לתעניין על דרך רפואה טבעית. גם שכחתי להגיד שאימא שלי הייתה וסבתא שלי היו תמיד אוספות צמחים, פרחים, וכל הבית היה מלא, כל הקירות היה מלא זרים יבשים כאלו, וכל הארונות למעלה היו פרחים מתייבשים שם, צמחים, והיו מרפאים בזה. חשבתי זה כולם עושים את זה, אחר כך גיליתי שלא. על דרך הזו הגעתי לכל מיני דברים. למדתי גם שיטות לחימה, אומנויות לחימה של מזרח, כגון אייקידו. וכמובן יש שם פילוסופיה גם, והתעניינתי בכל אלו. ביוגה, אמא שלי גם עשתה יוגה וגם אכלה פרנה, זה היום נקרא אכילת פרנה, אתה עומדת במרפסת ככה, אוכלת שמש, אני זוכר. הקיצור, באתי משם. אז עשיתי צמות, דרך אגב, תמיד הייתה לי בעיה במשקל. עשיתי צמות בשביל צומות, בשביל לרזות. אז עשיתי אורינותרפיה, עשיתי המון דברים. ובעקבות כל זה גם המשכתי לרוץ 10 קילומטר כל בוקר, ובאיזשהו שלב נהיה לי פריצת דיסק בגב. בעמוד השדרה ותחתון, ועשו לי ניתוח ב-2010, שמו לי קיבוע, ומאז התחילו לצרות, כאבים, 10 שנים סבלתי, מ-2010 עד 2019, 9 שנים. בסוף הגעתי לתרופות כמו פרקוסט, ליריקה וקנאביס רפואי, ומכל זה נהיה לי סוג של דיכאון כזה כבר. התחלתי לעשן את הקנאביס. שמחתי שזה פתאום סוף סוף נהיה מותר כזה, ויש אישור, ואפשר ללכת לבית מרקחת ולהביא, וזהו. כן, אז הייתי חי באפילה כזאת. קצת התייאשתי. ופתאום באופן הפתעתי הגיע אליי מניטה דרך איזה חבר מחוץ לארץ, אמר לי, כך תנסה. שלח לי כל מיני דברים, בין היתר גם מניטה. אז אמרתי, מה זה? אמר, תאכל, אתה תהיה ויקינג. אמרתי, ויקינג? עוד לא הייתי, מעניין. ויום אחד אכלתי כזה כובע קטן יחסית, בינוני, אפשר להגיד, בדיוק כזה בגודל. אכלתי כזה כובע בערך, הלכתי לישון, או כזה אולי, משהו בינוני. בבוקר קמתי ללא כאב גב, פעם ראשונה אחרי הרבה זמן. קמתי ללא כאב גב ולא האמנתי, אמרתי, לא קישרתי את הדברים בכלל. אבל צ'יק צ'אק הבנתי שזה כנראה קשור, כנראה זה שייך אחד לשני. אמרתי, או, יפה. וככה, על דרך הזו, גיליתי שאין לי כאבי גב יותר, התחלתי לאכול כל יום, התחלתי לבדוק מה הגבולות פה, ומה מומלץ, מה לא מומלץ. הגעתי לבבא משה, הגעתי לוישניבסקי. מצאתי מינון שלי, שבהתחלה התחלתי ממינון מופרז של 3 גרם, ואחר כך הורדתי לגרם אחד, ועד עכשיו אני, כאילו תוך שבועיים הורדתי לגרם אחד, ועד עכשיו אני בגרם אחד. מה נעשה לי בעקבות שימוש? קודם כל אמרתי, נעלם כאב גב, וגם כל הנלווה אליו, כל התרופות הנלווים כאב גב.
שהרגשתי שזה מפרק לי את הגוף, שאני הולך ומתפרק. היו לי כאבים גם כבר לא רק בגב, היו כאבים בכבד, בלב, בבטן, בקיבה, בלא יודע איפה. כל יום היה כואב משהו אחר. ככה הייתי חי. עכשיו, אחרי 4 שנים, וזה קרה הרבה לפני, אני יכול להעיד על עצמי שלא כואב לי בכלל כלום. שום מקום, שום דבר לא כואב לי אף פעם, לפעמים כאב ראש. אבל לא כל הכאבים האלה בין הצלעות, נברלגיה, חמז. כאבים בין הצלעות, בגב, ברגלה. אחרי שבועיים גיליתי שנעלמה מפטריה כרונית בציפורניים, ברגליים, שזה היה גם סיוט חיי. פתאום ראיתי פטריות, ציפורניים חדשות לגמרי, ורודות, לא האמנתי, למראה עיניי, אבל עובדה. וגם במקביל הרגשתי שינוי בתודעה, אולי נדבר על זה, אולי אתם כבר יודעים, כל אחד אצלו זה משהו אחר, אינדיבידואלי, כי המוח והתודעה של כל אחד זה משהו אחר. ובאמת קרו דברים נפלאים שאני אספר לכם בהמשך. אז זאת הייתה הקדמה מי אני ואיך הגיע אליי מניטה ולמה אני מתעסק בה. וזה קרה באוקטובר או נובמבר 2019, בדיוק במקביל לתחילת קורונה, אולי קצת לפני. כן, כי אני ידעתי כבר שזה תרופת פלא ואפילו רציתי להציל את העולם, התקשרתי ל... שגרירות סינית, אמרתי, אני רוצה להציל אתכם, אתם לא יודעים מה יש פה, יש פה תרופה שהיא מצילה מכל המחלות. לא התייחסו אליי. טוב, אז התחילה הקורונה ואני המשכתי עם המניטה. והנה, אני עדיין פה. טוב, אז זה החלק שמוקדש להקדמה מי ולמה.